הדרך הארוכה שלו לתואר אליפות. תשמע, אני לקחתי החלטה, אני הולך להיות אלוף עולם. אני הולך להיות אלוף עולם, אני אמרתי את זה כבר כשאני הייתי ילד. מוכן לשטוף טוב, כמובן לתקוף טוב לי כאן אז באתי לעקוף טוב וואלה טוב, לא מפסיק לדחוף מי אם לא אני טיפוסי ישראלי שרק רוצה לרוץ אני מגשים פה חלומות יום יום מתאמן במכון עם אנשים שהם אלופי עולם אני מתאמן עם מאמן שייצר אלופי עולם דאגון פיילה, we got determination to win are we gonna win? אני מתחרה בווגאס, בפאקינג לס וגאס מרחב מואר הדביל מבב 2 בית ספר גולדה כפר סבא שבקושי סיים כיתה כמו שצריך על הרגליים הוא מתחרה בווגאס מי כאימא לא יכולה לראות את זה, נקודה אני לא יכולה שחובדים בך אני אתיישר אליך להגיד לך שהכל בסדר. אתה אלוף עולם, אמא שלך כבר, אפשר לוותר על התואר הזה באיגרוף. סמסון אומר שאם אני זוכה בקרב הזה, זה פותח לנו לתואר אליפות עולם. Now, I won't talk about one foul in particular, it's called ramming punch. It's when you hit your opponent on the back of the head. It is the fastest, it is the surest, it is the most efficient way for a boxer to kill his opponent. Kill him dead. Don't do that in Georgia. What happens if you lose? I'm not gonna lose. Simple as that. It's gonna be very, very painful, but I can't lose. I cannot lose. I simply cannot lose this fight.